היי, זה אוסיף, ובסרטון של היום אני הולך לדבר איתך על הטעויות הנוראיות והמביכות ביותר שעשיתי כרווק. אני הולך לחשוף בפניך דברים שאם היה מישהו שיסביר לי אותם לפני עשור, כל כך הרבה כאב וסבל היו נחסכים ממני. אז אם אתה לא רוצה לחזור על אותם טעויות שאני עשיתי, ואתה לא רוצה לחוות את אותו כאב וסבל שאני חוויתי, צפה בסרטון הזה עד הסוף, כי השארתי את הטוב ביותר לסוף. אז פתיח ומתחילים. האם אי פעם טעית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת להיכנס למערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה, מבלי להתפשר או להתבאס? קוראים לי אוסיף גונן, ובשנים האחרונות עסקתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. אז טעות ראשונה שאני עשיתי הייתה לחכות שזה יקרה. פשוט הייתה לי אמונה שיום אחד איכשהו הבחורה הנכונה פשוט תנחת מהשמיים ונואב לעולם ועד. זאת הייתה האמונה שלי, כי ככה האמנתי שזה קורה, כי ככה חינכו אותי שזה יקרה, נכון? כי סבא וסבתא הכירו ככה במקרה, וסבא לא היה צריך, סבא לא היה צריך להתאמץ, ומגיל צעיר ביחד, וזה איך שהבנתי שהעולם עובד, נכון? וכשלא הצליח לי ולא הצלחתי להשיג את הבוחות שאני רוצה, פשוט אמרתי, טוב, עוד מעט זה יקרה, אתה יודע, זה יקרה מעצמו, לא צריך להתאמץ עבור זה. אבל מה שלא הבנתי שבנושא הזה, כמו בכל נושא בחיים, אם אתה לא לוקח פעולה באופן אקטיבי, למה שתשיג תוצאות מדהימות? למה שאתה, דווקא אתה, תשיג תוצאות יותר טובות מאשר החבר שלך לספסל? למה שזה ייפול עליך מהשמיים? דברים טובים בדרך כלל לא קורים סתם. הם קורים כשלוקחים פעולה וכשמתאמצים עבורם. אוקיי? אז אני חושב שאותו דבר גם לגבי בחורות, כשאתה באמת רוצה להכיר בחורה איכותית שהיא לא סתם בחורה שכל אחד, אתה יודע, יכול להשיג ושאתה לא באמת רוצה. כן, כנראה שאתה צריך להשקיע זמן ומאמץ בשביל זה, אבל זה כמובן שווה את זה. הטעות השנייה שעשיתי הייתה בעצם לנסות קודם ליצור נוחות ואז ליצור משיכה. וזה מה שהכניס אותי תמיד לפרנד זון, כי זה עובד הפוך. קודם אתה רוצה ליצור משיכה, ואז אתה רוצה ליצור נוחות. בעצם האמנתי שבחורות הם היצור המלאכי הזה, והן לא יכולות לזרום כל כך בקלות, זה לא הגיוני. הן צריכות להרגיש בנוח, הן צריכות מישהו שיהיה שונה מכל המניאקים, מישהו שיבין אותם, מישהו שיתחשב בהם, ובעצם מישהו שיכנס לפרנד זון, אוקיי? אז ניסיתי להיות שונה מכל המניאקים, כי האמנתי שבעצם בחורות לא יכולות סתם ככה לזרום, אבל גם כי עמוק בלב לא האמנתי שמישהי יכולה לרצות אותי כל כך מהר, שכדי שהיא תרצה אותי, אני קודם כל צריך ליצור אמון אצלה וליצור נוחות אצלה, ורק אז היא תוכל להתחיל לרצות אותי, שזה כמובן, כמובן, ממש לא נכון לעשות את זה. הטעות השלישית שעשיתי הייתה בעצם להקיף את עצמי באנשים שלא מצליחים בנושא הזה, בדיוק כמו שאני לא הצלחתי. והיו לזה כמה סיבות. קודם כל, כשהייתי מוקף באנשים האלה, הרגשתי טוב עם עצמי. אוקיי? כי אם הם לא מצליחים ואני לא מצליח, אז זה בסדר, זה הגיוני, זה לא שאני עושה משהו לא בסדר, הרי הם כולם לא מצליחים, אז אני נורמלי. זה אומר שאני לא צריך לעשות מאזור הנוחות, אני לא צריך לקחת פעולה, אני לא צריך לחוות חיות, אני לא צריך להתמודד עם מה שלא נוח לי להתמודד איתו. אז זה מאוד מאוד מצחן בעיניי, בתת מודע, שאני מוקף באנשים כאלה. דבר נוסף, לא הבנתי שהחברים האלה מורידים אותי, אוקיי? כי אני אהבתי אותם, הם היו חברים טובים, ולא הבנתי שבאיזשהו מקום, בכל הכבוד לכמה שאני אוהב אותם רגשית, בסופו של דבר יש להם השפעה רעה על החיים שלי. כי הם השליחו את החוסר ביטחון של עצמם עליי. אז לצורך העניין, הרבה פעמים שמעתי, אתה יודע, עזוב אותך מהישראליות האלה, אחרי שאני אסיים את הצבא, אני אטוס לחול, ואני אתחזה לתייר. כן, דברים הזויים כאלה. ובעצם אני אתחזה כאילו למישהו שהוא לא מישראל, ואז הבחורות יעופו עליי, ובעצם הם לא האמינו בעצמם, הם לא האמינו שהם יכולים להצליח, והם כל הזמן השליחו את זה עליי, נכון? הם לא לקחו פעולה, הם לא ניסו, הם היו כאילו פסימיים ושידרו פסימיות, ובסופו של דבר גם גרמו לי לשדר פסימיות וגרמו לי לא להאמין שאני באמת יכול. וסיבה נוספת שהייתי מוקף בחברים האלה זה כי לא ידעתי שיש אפשרות אחרת. כלומר, לא ידעתי שיש עולם ורוד שבו אתה יכול להיות מוקף באנשים שהם תומכים, שהם מרימים, שהם משתפים, שהם אשכרה לוקחים פעולה והם דוחפים את עצמם ואת הסביבה שלהם קדימה. לא ידעתי כמה שזה קיים, לא ידעתי כמה שזה משמעותי, לא ידעתי כמה שזה יפה, כי לא היה לי את זה, לא הכרתי את זה. ולכן אני מזמין אותך דרך אגב להצטרף לקבוצת הפייסבוק החינמית שלנו. זאת קבוצה חינם, שם אתה יכול לשאול שאלות בכיף, אתה תראה חברים משתפים, ואני כמובן עונה, אוקיי? אז כל זה לגמרי בחינם, תצטרף לקבוצת פייסבוק. מה שאומר זה שלא היה לי את הקבוצה הזאת של האנשים, ולכן היה לי מאוד מאוד נוח להישאר במקום שבו אני נמצא, כי בעצם השוויתי את עצמי לאנשים שהם לא מוצלחים גם כן, במקום להשוות את עצמי לאנשים שהם כן מצליחים. הטעות הרביעית שעשיתי הייתה בעצם לא להיות מוכן לשתף את מה שאני חווה. זאת אומרת,
אני בראיית עולמי חשבתי שבטח אף אחד לא חווה את זה, אני מיוחד, נכון? אני שונה. בטח לכולם זה פשוט הולך בקלות ואני שונה, ולכן אני אשמור את זה בלב, אני אדחיק את זה, ואיכשהו מתישהו אני אפתור את זה ואני אסתדר, ואני לא אספר לאף אחד אי פעם שהייתה לי את הבעיה הזאת. והיום אנחנו בעצם נמצאים בנקודה שיש כל כך הרבה פתיחות, שאתה יודע, אני עושה את הסרטונים האלה פעמיים בשבוע, ואתה באמת יכול להיות חבר בקהילת הפייסבוק שלנו שמונה 5,000 אנשים, אז אתה באמת יכול להבין שזה כל כך נפוץ. כלומר, כמעט כל גבר שאני מכיר חווה את זה בצורה כזאת או אחרת, אבל לגברים יש לנו מה שנקרא אגו גברי, אוקיי? אנחנו לא אוהבים לדבר על הנושאים האלה, כי אחד הדברים שהכי מסמלים גבריות בסופו של דבר זה הצלחה עם בחורות, אוקיי? גבר שלא מצליח עם בחורות, כביכול בעינינו הוא נתפס כביכול כמשהו לא בסדר איתו. אבל אנחנו מבינים שבעידן של היום זה פשוט יותר קשה ויותר מאתגר, יש הרבה סימני שאלה, אוקיי? זה לא כמו בעידן של סבא וסבתא שפשוט הכרת בחורה נחמדה והתחתנת איתה אחרי יומיים. זה לא עובד ככה יותר, ואנחנו בעידן שיש בו יותר שאיפה, יותר תחרותיות, בכל תחום דרך אגב. וזה לגמרי בסדר להבין שאומייגאד, כן, לא הולך לי, זה בסדר, בוא נראה איך, מה אני כן יכול לעשות, אין לי במה להתבייש פה, כן, בסופו של דבר, המטרה שלי זה מה שחשוב, לא האגו שלי, ואני חושב שזה בסופו של דבר לטובה, אוקיי? כי אם תסתכל על זה בעבר, לא היו מדברים על הדברים, וזה היה לא טוב, אוקיי? כי הרבה אנשים היו סובלים, הם היו גם מתחתנים, והם לא היו מאושרים בנישואים שלהם, אבל הם לא היו מוכנים בכלל לדבר על זה, והם פשוט היו חייבים להראות כביכול הם מאושרים. שזה מצד אחד היה טוב, כי בעצם אתה יודע, אז אתה פשוט שמח במה שיש לך ודצית, ומצד שני זה היה מאוד רע, כי הייתה כל כך הרבה הדחקה, ואנחנו בעידן שיש בו הרבה פחות הדחקה, והחיי הזוגיות שלך, חיי הנישואים שלך, חיי ההיכרויות שלך, הדייטים, החוות, יכולות להיות כל כך יותר טובות, גם עבורך וגם עבור הבחורה. אבל זה מתחיל בזה שמשתפים, בזה שמתייעצים, בזה שמבינים שלא יודעים את הכל. ובעיניי זה נושא אחד הכי חשובים בחיים, אפילו יותר מעבודה, כי עבודה אתה הולך להחליף כמה פעמים במהלך חייך. אישה, רובנו בשאיפה שלו, אוקיי? ועם העבודה אתה לא הולך לישון כל יום באותה מיטה, והיא לא הולכת להיות האמא של הילדים שלך. אבל אשתך, כן. או לא חייבת להיות אשתך, בת זוגתך, כן. אז זה מאוד מאוד חשוב לשתף, זה מאוד מאוד חשוב להבין שאתה לא מיוחד, שאתה לא חווה משהו שאף אחד אחר לא חווה. תראה, אתה יכול להסתכל עליי בתור דוגמה, אני לא איזשהו ווירדו, אני לא איזשהו מישהו עם בעיות, ועדיין היה לי מאוד מאוד קשה בנושא הזה. אז תבין שאם לך קשה בנושא הזה, זה לגמרי נורמלי וזה לגמרי לגיטימי, ואתה כמובן יכול לראות את זה בקבוצת הפייסבוק שלנו. אז הטעות השישית שעשיתי הייתה לנסות להצליח עם כולן. כשאתה מנסה להצליח עם כולן, אתה מצליח עם אף אחת. תן לי להסביר לך למה אני מתכוון פה. תראה, אני, כשהייתי צעיר, אני ניסיתי להצליח עם ההיפית, ועם הפריקית, ועם הצפון תל אביבית, ועם התיירת, ועם, אתה יודע, הבחורה מדרום הארץ ומצפון הארץ והקיבוצניקית, ומה שזה לא היה. ניסיתי להצליח עם כולן. כי הייתי כל כך סקרן, רציתי לחקור כיוונים שונים, רציתי לחקור סוגי אופי שונים, ורציתי גם, בין היתר, לסמן באיזשהו מקום וי על כל מיני רעיונות די עזועים שהיו לי. שזה לא היה רע, כי אני הייתי צעיר. אבל אם אתה בחור שבאמת מחפש להיכנס לזוגיות ואתה מחפש לא לבזבז את עצמך זמן, זה לא יהיה חכם לנסות להצליח עם כולן. זה יהיה הרבה יותר חכם להבין מה באמת מתאים לך ולהתמקד בזה. עכשיו תראה, אני מבין את זה. לא כולם ישר על ההתחלה יודעים מה הם מחפשים בכלל. וזה חלק מהתהליך גם כן, לחוות יותר חוויות, להבין יותר טוב מה מתאים לך, לחוות את זה, ואז בעצם תוכל להתמקד יותר. אבל כדי שזה יקרה, אתה צריך שיהיה לך לפחות איזשהו רעיון גס של מה שאתה רוצה. ואתה תלך לעבר הרעיון הגס הזה, אבל יכול להיות שאתה תבין, כשתלך לעבר הרעיון הגס הזה, יכול להיות שאתה תבין שזה לא מה שאתה מחפש. אז יהיה לך רעיון קצת יותר מדויק, יותר מעודן של מה שאתה רוצה. ואז אתה תלך כלפי הרעיון הזה, ואז אתה תבין שזה לא בדיוק מה שחיפשת, ואתה מה שנקרא תעדן את זה יותר ויותר ויותר. אבל זה חייב לקרות על ידי זה שאתה לוקח פעולה, ויש לך רעיון גס פחות או יותר מה אתה כן מחפש. כי אם תנסה להצליח עם כולן, אתה תצליח עם אף אחד בסופו של דבר. כי תראה, לכולנו יש איזשהו תדר שאנחנו משדרים, אוקיי? והבחורות שהכי יצליח לך איתן, זה בחורות שבסופו של דבר משדרות על אותו תדר. אז תתמקד בבחורות האלה. עכשיו, הטעות השביעית שעשיתי הייתה לא להסתכל על המספרים היבשים. אוקיי? כל כך הרבה מאיתנו עושים את הטעות הזאת. אנחנו שוכחים שיש פה סך הכל מספרים יבשים. יש פה בסופו של דבר סטטיסטיקה, יש פה בסופו של דבר הסתברות. עכשיו, תראה, איך שלא תסתכל על זה, אוקיי? אני הולך לשים פה
גרף, אוקיי? בצורת פירמידה. בסופו של דבר זה כמה פחות אתה אשכרה מדבר איתם, אוקיי? בשבוע, בחודש, whatever. עם כמה פחות בסופו של דבר מאלה שאתה מדבר איתן, לבית מוצאות חן בעיניך ואתה בסוף באמת יוצא איתן לדייט, אוקיי? כי יש כמה פחות שבעצם דיברת איתן, עם כמה פחות קבעת שתצא איתן, ויש עם כמה פחות אתה באמת יוצא בסופו של דבר. כי כן, חלק מהבחורות ייעלמו לך, אוקיי? בדרך, בפאנל הזה, נכון? במשפח הזה, אוקיי? משפח הדייטינג שלך, אתה יכול לקרוא לזה. אז עם כמה פחות אתה מדבר, עם כמה פחות אתה קובע שצא, עם כמה פחות אתה באמת יוצא בסוף. ומתוך אלה, עם כמה בחורות אתה ממשיך לדייט שני, אוקיי? עם כמה בחורות אתה ממשיך לדייט שני, כי כיף לך איתן, כי הן מוצאות חן ביניך. עם כמה מהן אתה לא ממשיך כי אתה לא רוצה, ועם כמה מהן אתה לא ממשיך כי הן לא רוצות. אז אם הסטטיסטיקה שלך היא, אני יוצא לדייט, לא יודע, פעם בחודש, זה אומר 12 דייטים בשנה, זאת אומרת ש... סיכוי מאוד קלוש שבאמת משהו טוב יקרה, כי ב-12 דייטים בשנה לא יקרה יותר מדי. אוקיי, חלק לא מסו חן ביניך, חלק אתה לא תמצא חן ביניהם. אוקיי, אתה צריך לסתכל על המספרים היבשים. עם כמה בחוץ אתה מדבר, כמה מזה ממיר לדייטים, ואתה צריך להבין איפה אתה נופל פה, וככה אתה יכול לדעת באמת מה לשפר. אז זה סיכום, זה מאוד מאוד חשוב שתסתכל על המספרים היבשים, ותראה בעצם איפה אתה נתקע, ואיך אתה יכול לשפר את אחוזי ההמרה שלך. עכשיו תראה, אם אתה רוצה את העזרה שלי באופן אישי, אני מזמין אותך לשיחת ייעוץ חינם אחד על אחד איתי. בעצם בשיחה הזאת אנחנו קודם כל נסתכל על איפה אתה נמצא היום, ולמה כבר היום אתה לא נמצא איפה שאתה רוצה. לאחר מכן אנחנו נסתכל על המטרות שלך, ואז בעצם אני ואתה ביחד נבנה תוכנית פעולה כדי להגיע לאן שאתה רוצה. כדי לשריין את השיחת ייעוץ הזאת, אתה לוחץ על הלינק למטה, זה מוביל אותך לדף, אתה בוחר בו יום, אתה בוחר בו שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, אוקיי, זאת לא שיחת מחירה או כל דבר כזה או אחר, פשוט נשאל אותך כמה שעות קטנות כדי לראות אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך בצורה הטובה ביותר, ולאחר מכן אם נראה שאנחנו באמת יכולים לעזור לך, אנחנו נשריין לך שיחת ייעוץ חינם. אז תלחץ על הלינק למטה, תשריין יום, תשריין שעה, ואני אראה אותך בסרטון הבא.